ובשעה טובה הגענו לקטע באמת הכי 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 יפה. סליחה, הגענו לקטע הכי יפה בשיר הזה. אותו קטע סולו עם סגנון קלאסי. מדהים, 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 מדהים. זה מסוג הקטעים שאם אני מנגן אותו, אני אומר, הלוואי והייתי יודע לנגן מוזיקה קלאסית. אז הוא נשמע ככה. אני נגן אותו במהירות הנורמלית. והוא ממשיך וממשיך. מאוד מאוד פשוט לנגן אותו. גם קצת אלמנטים מאוד מאוד חשובים מבחינת אופן האצבע. אני חושב שאתם כבר רואים מכל השיעורים שלי שיש איזשהו אקורד, לא חשוב רק על איפה בדיוק צריך ללחוץ עליו, אלא עם איזה אצבעות. וכשהשיקול שלי איזה אצבעות להניח על הצוואר, זה א' שיהיה לי נוח להציב את האצבעות בעבור אותו אקורד, וב' תמיד אני חושב, האם האצבוע של האקורד הנוכחי יהיה נוח כדי לעבור לאקורד הבא, ולפעמים האצבוע של האקורד הנוכחי הוא זו איזושהי השלכה של האקורד הקודם. למרות שאם אני הייתי בא וניגש לאקורד מסוים ומניח אצבעות, אז הייתי שם אותו עם אצבעות X, Y, Z. אבל בגלל שאני בא מאקורד קודם, או שאני הולך לאקורד אחר, אז השיקול שלי דווקא להציב אצבעות אחרות לחלוטין. אז פה, בדוגמה הזו, זה מאוד בא לידי ביטוי, איך אני עושה אצבוע נכון, כך שהקטע הזה יהיה לי נוח, הצלילים שאני אפיק יהיו צלילים נקיים. אז בואו נעבור לקטע הכי יפה בשיר, ואנחנו מתחילים. אז אנחנו בעצם על אקורד D. רגיל. לחלוטין אצבוע סטנדרטי. ושימו לב, בעצם הקטע הזה, אם תקשיבו לקטע של ההופעה, וגם קטעים מכל מיני הופעות, אז בקטע הזה בריין מיי נותן איזשהו מבוא. בואו נעבור על קטע המבוא הזה לפני שמתחילה. בסדר? לפני הקטע הזה. אז בעצם, כף יד ימין. בתנוחת מוצא סטנדרטית, זה אומר אצבעות 1, 2, 3 על מיתרים, 3, 2 ו-1, בסדר? וכמובן האגודל, המיקום שלה תלוי בבס של אותו אקורד. אז, שימו לב לפתיחה. זה הכל. סליחה. אז איזה פריטה יש לי כאן במבוא? מאוד פשוט. פריטה על מיתר 4 ו-1 ביחד, לאחר מכן פריטה על מיתר שלישי, ו-1 ו-3 ו-1, שימו לב. ואז מתחיל הקטע המני. עכשיו, את הקטע הזה אתם יכולים להעריך ולהמשיך אותו וליצור איזושהי ציפייה כמה שבא לכם, או לוותר עליו לחלוטין. עכשיו, מאוד מאוד חשוב העוצמה. שימו לב, אני לא מגן איזה כמו רובוט. אלא, שימו לב. א', אני עושה קצת שינוי של מהירות. ב', אני נותן דגשים על מיתרים. בסדר? אז לא רובוט, אלא... ואנחנו סיימנו עם הפריטה למיתר השלישי, ועכשיו מתחיל הקטע המעניין. נטו הסולו. בואו נעבור לקטע הזה. אז, אני לא אצרוב טאבולרים על מסך, מאוד מאוד פשוט. עוד פעם, אותו קטע שעשינו בפתיחה. לאחר מכן, אצבע רביעית יש לה כאן המון המון תפקיד במעבר הזה. אתם מנחים אותה על המיתר החמישי, שריג רביעי, ובמקביל משחררים את האצבע הראשונה. אצבעות 2 ו-3, אצבעות 1 ו-3, לכל אורך הדרך, תקועות.
תקועות במקומן, לא זזות, ולא מחליקות, ולא מפיקות צליל חסום, ולא מפיקות צליל זמזום, נשארות במקומן. אז. ואז, אצבע רביעית, מיתר 15 רביעי, ואצבע שנייה משחררת כדי להפיק צליל מיתר ראשון פתוח. פריטה משותפת של מיתר חמישי וראשון, ומחזירים את האצבע השנייה. שמתם לב? עכשיו, אחרי כל פריטה משותפת של מיתר בס ומיתר ראשון, בא מיתר שלישי. שימו לב. שמתם לב לזה? לאחר מכן, חוזרים לאקורדי רגיל. שוב פעם פריטה מיתר בס רביעי. מיתר שלישי. עוד פעם. בואו נתאמן רק על הקטע הזה. תצטרפו אליי בלופ. עוד פעם. עוד פעם. פעם אחרונה. בסדר? אז משחקים של מיתר רביעי וראשון ביחד, ומשחקים של מיתר חמישי וראשון ביחד, כשמיתר ראשון פתוח, ואצבע רביעית על המיתר החמישית. יש לנו את זה ואת זה. לאחר מכן, מאוד נחמד מה שאני אעשה עכשיו, אתם ממקמים את האצבע הרביעית על המיתר הראשון בסריג השלישי, זה הצליל, והאצבע הראשונה מקבלת פה משנה חשיבות, צריכה לחוץ על שני מיתרים, שימו לב מה אני עושה, אני מורח אותה על מיתר 4 ומיתר 3 בסריג השני. תסתכלו טוב טוב מה קורה כאן. בואו נתרכז שנייה באצבע רביעית על המיתר השלישי בסריגה, סליחה, על המיתר הראשון בסריגה שלישי. תסתכלו על האצבע הראשונה. לוחצת על מיתרים 4 ו-3. היא הייתה, זה אקורד D, בסיסי. עכשיו אני מעביר אותה לכאן. זה הקטע. בסדר? וכמובן, כשאתם מעבירים את האצבע הראשונה מריחה למיתרים 3 ו-4, שימו לב, האצבע השלישית במקומה, האצבע הרביעית על המיתר הראשון, ולמען האמת, האצבע השנייה כרגע היא גם על המיתר הראשון בסריג השני, למרות שלא שומעים אותה, כי מי שמפיק את הצליל זה המיתר האצבע הרביעית, אבל תשאירו אותה כמו שצריך, כי אוטוטו נשחרר את האצבע הרביעית, ואז נחזור לתפקיד של האצבע השנייה. אז היה לנו עד כאן, שימו לב. שוב פעם, מיתר 4 ו-1 ביחד, לאחר מכן פריטה מיתר 3. יא, סלולרי. סליחה. אז. היינו בקטע הזה. ושוב פעם די. לקי. חוזרים לדי. מאוד קל המעבר. בואו נתאמן עד לפה. לאט. עוד פעם.
באתי לדי. אתם מתאמנים על זה ומתאמנים ומתאמנים. ואז, אחרי שהייתי בדי, שוב פעם חוזרים לאקורד הקודם, כלומר, אצבע ראשונה מרוחל מיתרים 4 ו-3, ואצבע רביעית נכנסת על המיתר הראשון. בסדר? שימו לב. סליחה, אני חוזר בי, התבלבלתי. היינו באקורד הזה, די, התצורה של אצבע רביעית בס מיתר חמישי ומיתר ראשון פתוח, בסדר? התצורה הזאת כבר עברנו עליה, ואז אקורד חדש. שימו לב מה עשיתי כאן. סיימתי כאן עם האצבע הרביעית בבאס, מיתר חמישי. האצבע השלישית מונחת במקומה למיתר השני. האצבע הראשונה מבצעת עכשיו יותר מריחה ממה שהיה מקודם. עכשיו אתם דואגים למרוח אותה על מיתר 5, 4 וקצת יהיה קשה, 3. והאצבע השלישית במקומה. בסדר? שימו לב. מה שלמען האמת חשוב לי כאן, זה הבאס של המיתר החמישי. שימו לב, עוד פעם. נמצא באקורד הזה, על מה אני פורט? אני פורט על המיתר החמישי, בסדר? זה הצליל, ועל המיתר השני, ואז שוב במיתר שלישי. עכשיו שימו לב על האצבע הראשונה, היא בעצם מרוחה על מיתרים 5, 4 ו-3, כשאת הצליל שהיא לוחצת על המיתר הרביעי, אני לא מפיק ממנו שום דבר כי אני לא אפרוט עליו, אבל מה לעשות, אני לא יודע איך ללחוץ עם אצבע אחת על מיתר 5 ועל מיתר 3, בלי בדרך למרוח אותה גם על מיתר 4, אז על הדרך, אבל לא פורטים על המיתר הרביעי. אז היה לנו? בסדר? מיתר 5 ו-2 ביחד, ואחר מכן, כמו כל אקורדים עד עכשיו, פריטה על מיתר שלישי. ואז, עם האצבע הראשונה, כרגע מרוחה מיתרים 5, 4 ו-3, מורידים את המריחה שלה על 4, 3 ו-2, ולדבר הזה קוראים אקורד A. בסדר? 4, 3, 2. סך הכל, תקשיבו טוב טוב, לאט לאט. שמתם למה עשיתי כשהייתי על אקורד A? איזושהי החלקה. בסדר? בואו אני אשתדל עכשיו איכשהו לנגן את זה, אני מנסה עכשיו איך אני עושה את זה, כשאתם מתרכזים אך ורק ביד שמאל. תסתכלו בבקשה. מה עשיתי בסוף? לקחתי עם האצבע השלישית והנחתי אותה למיתר הראשון בסריגה 9.